פרק כ"ט. בשנה העשירית, בעשירי בשנים עשר לחודש, היה דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, שים פניך על פרעה מלך מצרים, והנבא עליו ועל מצרים כולה. דבר ואמרת, כה אמר אדוני אלוהים, הנני עליך פרעה מלך מצרים, התמנים הגדול הרובץ בתוך יאוריו, אשר אמר לי יאורי ואני עשיתיני. ונתתי חכים בלחייך, והדבקתי דגת יאוריך בקסקסותיך, והעליתיך מתוך יאוריך, ואת כל דגת יאוריך בקסקסותיך תדבק. ונטשתיך המדבר, אותך ואת כל דגת יאוריך, על פני השדה תיפול, לא תאסף ולא תקבץ, לחיית הארץ ולעוף השמיים נתתיך לאוכלה, וידעו כל יושבי מצרים כי אני אדוני, יען היותם משענת קנה לבית ישראל. בתופסם בך וקף תרוץ, ובקעת להם כל כתף, ובהישענם עליך תשבר, והעמדת להם כל מותניים. לכן כה אמר אדוני אלוהים, הנני מביא עלייך חרב, והכרתתי ממך אדם ובהמה, והייתה ארץ מצרים לשממה וחורבה, וידעו כי אני אדוני, יען אמר, יאור לי ואני עשיתי. לכן הנני אליך ואל יאוריך, ונתתי את ארץ מצרים לחורבות חורב שממה, ממגדול סבנה ועד גבול כוש. לא תעבור בה רגל אדם, ורגל בהמה לא תעבור בה, ולא תשב 40 שנה. ונתתי את ארץ מצרים שממה בתוך ארצות נשמות, ועריה בתוך ערים מחורבות, תהיינה שממה 40 שנה, והפיצותי את מצרים בגויים וזריתים בארצות. כי כה אמר אדוני אלוהים, מקץ 40 שנה אקבץ את מצרים מן העמים אשר נפוצו שמה, ושבתי את שבות מצרים, והשיבותי אותם ארץ פטרוס על ארץ מכורתם, והיו שם ממלכה שפלה, מן הממלכות תהיה שפלה, ולא תתנשא עוד על הגויים, והמעטתים לבלתי רדות בגויים, ולא יהיה עוד לבית ישראל למפתח מזכיר עוון בפנותם אחריהם, וידעו כי אני אדוני אלוהים. ויהי ב-27 שנה, בראשון באחד לחודש, היה דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, נבוכדרצר מלך בבל העביד את חילו עבודה גדולה אל צור, כל ראש מוקרח וכל כתף מרוטה, ושכר לא היה לו ולחילו מצור על העבודה אשר עבד עליה. לכן כה אמר אדוני אלוהים, הנני נותן לנבוכדרצר מלך בבל את ארץ מצרים, ונשא המונה ושלל שללה, ובזז ביזה, והייתה שכר לחילו. פעולתו אשר עבד בה, נתתי לו את ארץ מצרים, אשר עשו לי נאום אדוני אלוהים. ביום ההוא אצמיח קרן לבית ישראל, ולך אתן פתחון פה בתוכם, וידעו כי אני אדוני.